ירון ברט, היועץ האסטרטגי איתנו, ליאור, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. ספורט תקשורת, ליאור, רק קומץ? אין ספק שזה רק קומץ. בכל הפגנה של הימין או של השמאל, של חרדים, של אתיופים, של ערבים, יש אנשים שבוטים והם אלה שלוקחים את הפוקוס. יש את אלה שהיו עם שלט שמאלני גבר ושמאלני בקבר ומוות לערבים, ויש טיפש מטופש שהולך עם גיליוטינה ואפילו לא מתבייש להגיד שזו גיליוטינה, ולזכותו יאמר שהוא איש אמין. הוא נשאל האם זה קוצץ סיגרים, וניסו לשכנע אותו שזה קוצץ סיגרים והוא התנגד לשכנוע הזה. לא, אבל אתה רואה את הדברים האלה ליאור שבוע אחרי שבוע, כלומר זה לא אבגלו שאני ממעיט חלילה בערכם של מיצגים כאלה או ביטויים כאלה כשהם מתרחשים בהפגנות ימין, אבל אתה רואה את הדבר הזה קורה שם שבוע אחרי שבוע, כלומר יש חלק מאוד מאוד בעייתי בתוך המחנה הזה, וזה לא רק קומץ. התקשורת בצדק מתייחסת לאנשים האזויים, לאנשים שהם מחוץ למחנה. מי התקשורת? בדיוק כמו שבהפגנות של חרדים. הכתב של מקור ראשון היה היחיד מבין עשרות העיתונאים שהיו שם שצילם את זה, ישי פרידמן. הוא היה היחיד שבעצם צילם את הדבר הזה, זה עבר לכולם מול העיניים. נכון, אז א', כבוד למקור ראשון שעלו על הסיפור הזה, אבל בדרך כלל זה מה שקורה, שאנשים בשטח מעלים את זה, לא כל כלי התקשורת שמים לב לזה. אני מאמין שבאמת ובתמים המארגנים לא שמו לב לזה בזמן אמת. זה בן אדם שנהג בטיפשות, מכיוון שהוא לקח את הפוקוס משני האירועים. הוא לקח את הפריים למקום של ויכוח, במקום שיהיה קונצנזוס סביב ההפגנה של הימין על האיכות שלה ועל ההפגנה שהייתה ברוטשילד. והדבר הנוסף, שהוא פשוט פושע שצריך לחקר על ידי המשטרה. זה הכל. טוב, בוא נלך באמת להפגנה של הימין אתמול בירושלים, מה שמוגדר כהפגנה של ימין. כמובן שיש אומרים שזה המשך ישיר של הפגנות ברוטשילד אתמול בירושלים. זאת הפגנה של הימין שהיו בה ימנים, זו הפגנה הרצינית והחשובה ביותר מבחינתו של נתניהו, שהתקיימה בחודשים האחרונים, זו הפגנה הראשונה שמסמנת איזשהו סדק. האנשים שמפגינים ברוטשילד הם אנשים שמפגינים באמת נגד נתניהו בלי שום קשר לכלום. בלי קשר לעניינים מדיניים או ענייני שחיתות וכו'. זה אנשים שמתרכזים נגדו. אבל האנשים שהפגינו בירושלים הם אנשים עם כיפות סרוגות, זה אנשים מהמחנה הלאומי, לא נעמו שם חברי כנסת, זאת הפעם הראשונה שיש אנשים שאומרים, אני ימני, אני גאה בימניות שלי, אבל אני לא רוצה שיתקפו את המשטרה, אני לא מסכים שיתקפו את היועץ המשפטי לממשלה, ואני לא מסכים שיחפישו את המפכ"ל. הכותרת הזו, הפגנה בעד שלטון החוק, או הרי מי מאיתנו לא בעד שלטון החוק, אבל כשיועז הנדל נניח, אדם שמתפרנס מידיעות אחרונות, כותב תורים בידיעות אחרונות, יודע שנוני מוזס זה אחד החשודים באחת הפרשות בהם מעורב ראש הממשלה ומפגין רק נגד נתניהו בהקשר הזה, זה מריח לא טוב. הוא לא מפגין נגד נתניהו, הוא מפגין גם נגד מירי רגב, והוא מפגין גם נגד דודי אמסלם, והוא מפגין נגד כל האנשים שמכפישים את שומרי הסף שלנו. זה אנשים שמתבטאים בצורה בוטה נגד בגץ, ונגד היועץ המשפטי לממשלה, ונגד הפרקליטות, ונגד המפכ"ל. שמים את דמם להפקר של כל שומרי הסף. עד כדי כך. מדברים בצורה מאוד בוטה נגדם. ואני מציע לשים לב לא רק למי מפגין, אלא בואו נסתכל גם על מי לא מפגין. אף אחד לא מפגין בעד נתניהו. יש עשרות אלפי אנשים, אם לא מעבר לכך, שיוצאים מדי סוף שבוע, אף אחד לא מפגין בעד נתניהו. אולי מפגינים בקלפי בסוף, זה כל העניין מבחינתו. כך מתנהלת מדינה דמוקרטית, וזה בסדר גמור. אני גם לא מבין את האמירה הזאת של אלה הפגנות פוליטיות. שיהיה ברור, כל מה שהוא לא בקונצנזוס, הוא פוליטי. תמיד כשיש ויכוח, זה ויכוח פוליטי. ועדיף, אני מעדיף, אזרחים שיוצאים לרחוב, מביעים את דעתם בעד או נגד, משמיעים קול, ולא באים פעם בארבע שנים, וגם זה לא תמיד, להביע את עמדתם. חשוב לצאת ולהביע דעות, מחשבות, לשנות את מה שלא מוצא חן בעיניכם. רק להשאיר את הגיליוטינה בבית. ליאור, תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב, תודה.